הדפוס הופך משוכלל יותר ויותר. דרישות הלקוחות הולכות וגדלות, והקטנים כמו הגדולים דורשים תוצאות מדויקות, עדכונים שוטפים, אספקה מיידית ויחס אישי. הגישה שלנו פשוטה מאוד. שמנו את הלקוח במרכז, רכשנו את הטכנולוגיה הטובה ביותר, את האנשים המיומנים ביותר, והפכנו את תהליך הייצור לפשוט ויעיל, ואת המחירים לזולים ומשתלמים. חברת DCP הוקמה בשנת 2002, ומאז היא מתמחה בהדפסות דיגיטליות מכל הסוגים, בכל הגדלים ועל מגוון רחב של חומרים. לחברה, לקוחות בכל תחום, החל מחברות מסחריות, חברות הייטק, ארגונים ושירותים חברתיים ולאומיים כמו צה"ל, מוסדות חינוך ועוד. החברה שלנו רואה בשירות ללקוח ובאיכות מוצריה ערכים עליונים. על כן, פיתחנו מערכת שירות לקוחות המאפשרת העלאת קבצים, הזמנות עבודה, מעקב אחר שלבי הייצור ומועדי ההספקה, ואנו ערוכים לתת שירות גם בשעות לא שגרתיות. תהליכי הבקרה הם הסיבה מדוע בעלי עסקים יכולים להיות בטוחים ושלווים. גרפיקאים ומפיקים יכולים לחסוך זמן יקר בזכות מערכת תמחור נוחה ושימושית. ולקוחות פרטיים יכולים לעצב לעצמם מוצרי דפוס על פי טעמם באמצעות אתר אינטרנט פשוט וידידותי. לחברות ומוסדות אנו מפתחים מוצרים ייעודיים בהתאמה מושלמת לקהל היעד, מה שעושה את ההבדל בין לקוחות שלנו ללקוחות אחרים. אנו נותנים מענה מקיף ואיכותי לעיצוב סביבתי, פורמט רחב, מוצרי קידום מחירות, חוברות, אריזות, פולדרים, שטנץ, לוחות שנה, ספרי מחזור, הדפסה ישירה על קנבס, זכוכית, מתכת, עץ, וכמובן, שירות. אנחנו DCP. אנחנו המודל החדש של בתי הדפוס המודרניים בכל מה שאנחנו עושים.